לכולם, וברוכים הבאים לעוד ולוג של משפחת גוזי. אלמה ענתה לנו מהסלון, והיום אני בחופש ואני לא הולכת לעבודה, אז אני רוצה לעשות לנו ככה צהריים בכיף, אני רוצה לעשות לנו היום משחקים שאפשר לעשות בבית, שכל אחד פשוט יכול לקחת כמה דברים ולשחק ביחד עם האחים שלו, עם המשפחה שלו בבית, ואני עכשיו רוצה לעשות רשימה, כי אדל בגן, אנחנו נלך למקסטוק, נקנה כמה דברים שאנחנו צריכים למשחקיה הזאת, ואנחנו נתחיל את המשחק. אני כמובן רוצה לצלם לכם את כל המאחורי הקלעים שאני מכינה את הכל. אני רוצה לקנות... רגע, מאמי. אני רוצה לקנות בריסטול גדול ולעשות עליו עיגול, ואנחנו נכין קוביה, ויהיה עיגול שמחולק, אתם יודעים, כמו פיצה, וכל משולש יהיה משחק אחר. אז... ואז... כל אחד זורק את הקוביה, ומה שיוצא צריך בעצם לשחק. ועכשיו אנחנו הולכות להביא את אדל מהגן. אני אצלם לכם אותה יוצאת בריצה, ואז נמשיך למקסטוק לקנות את כל מה שאנחנו צריכים. הבטחתי לכם שאני אראה לכם את אדל יוצאת מהגן. אדלוש, אנחנו נעשה היום כיף. קדימה. הגענו עכשיו למקסטוק. אדל, ניקח עגלה, מאמי. אנחנו נחפש עכשיו את כל מה שאנחנו רוצות. אלמה התמקמה בעגלה. תראו מה מצאנו, באולינג. זה הבאולינג שלנו. לקחנו כזה פאזל שהוא יהיה חלק מהמשחקים. הנה, היא מצאה את הפינה שלה, של הסליימים. מה זה? מה לקחת? תראי כמה היא רוצה. מה זה? מצאנו משחק שאדל רצתה הרבה זמן, ארבע בשורה. אנחנו נכניס אותו לפיצה שלנו. ומצאנו בריסטולים, רצינו בריסטול כדי לצייר עליו בגדול. לקחנו פלסטלינות, איפה הפלסטלינות? הנה, ואת זה שיהיה לכל אחת מערוך וצורות לפלסטלינה. נכון? הנה, יש לנו גם טושים שהם טושים רחיצים. זה טוב לנו, אם הם יתלכלכו, אפשר לשטוף את זה במים. אלמה עושה פה סדר, חבל על הזמן. ואנחנו נהפוך את הקלקר הזה לקוביה שתשמש אותנו במשחק. סיימנו עכשיו במקסטוק, ואנחנו בדרך הביתה להכין את המשחקים שלנו להיום. חזרנו הביתה, יש לנו ארבע בשורה, פאזל, באולינג, פלסטלינה, ציורים, מדבקות של מספרים וקוביה. עכשיו אני אצייר הכל על הבריסטול, ואנחנו מוכנים למשחק. טוב, אנחנו עכשיו צריכים לצייר פה עיגול, ואני לא יודעת איך לצייר עיגול, אז אני פשוט לקחתי סיר. משפחת טורג'י, זאתי פיצת המשחקים שלנו. יש לנו פאזל, ציורים, פלסטלינה, ארבע בשורה, באולינג, הפסקת אוכל, זמן נשיקות וחיבוקים ומדבקות. שיהיה לנו בהצלחה. אלמה ואדל, כל אחת מקבלת קוביה. קוביה לאלמה, קוביה לאדל. אני הולכת להביא לכל אחת טוש אחד. אתם מציירות על הקוביה, שכל אחת תדע מה הקוביה שלה, כי עם זה אתם תשתתפו במשחק. בסדר? בסדר? כן! אני מביאה לכם. יופי, כל אחת מציירת על הקוביה שלה, שאתם תדעו שזה הקוביה שלכם. יופי, מאמי, תמשיכי לצייר. כל הכבוד. אדלי, תראי לנו את הקוביה שלך. זה הקוביה של אדל. אלמה, תראי לנו את הקוביה שלך. זה הקוביה של אלמה, וזה הקוביה של אמא. מתחילים לשחק. ובבלוג הבא אנחנו נעלה לכם בעצם את המשחק שלנו, אז אתם מוזמנים קודם כל ללחוץ על הפעמון ולהירשם לערוץ שלנו, ולחכות, אנחנו נעלה את הבלוג השני עוד היום.
אוקיי? אז תהיו מוכנים ותלחצו על הפעמון, הדלו שתעשי להם נשיקות. אני אוהבת אתכם.